שהאמונה הגדולה הזאת ששורה בלב כל יהודי אפילו הרחוק ביותר. אומר בעל התניא, תראה לפעמים יהודים רחוקים, מחללי שבתות, מועדים וימים טובים, מחללי יום הכיפורים. ופתאום ניצוץ אחד, ופתאום מה קורה להם? הם מוסרים נפש על קדושת שמו יתברך. מה שרבי עקיבא הגדול התפלל, מתי יבוא זה מקרה, זה ידיע קיימנו, זה בשנייה אחת קדימה נזה לחיי העולם הבא. יקום איש צרורות, אליעזר בן דורדיה, יוסף בשיטה. איך? שואל בעל התניא, איך? איך יהודי פשוט רחוק במדרגה אחת, בשנייה אחת מגיע לקונה עולמו בשעה אחת? איך? מאיפה זה בא? אומר בעל התניא, הדבר זה ירושה הוא לנו מאבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. וזה מה שמספרים על חנה ושבעת בניה. אותו סיפור ידוע בגמרא, במאמר מסכת גיטין, שהגמרא מספרת על החורבן, ושם מסופר על חנה ושבעת בניה. אותה חנה שעל השבע בנים, הקיסר הרשע קורא לה ואומר לבנים שלה, בואי נא תשתחווה לפסל. ואז כל ילד מביא לו פסוק אחר, לא תשתחווה לאל אחר, לא תשתחווה לאל זר, כל אחד נותן לה פסוק, וככה הוא הורג את כולם. הוא מגיע לבן האחרון שהוא רוצה להרוג אותו, אז הוא אומר לו, ילד קטן, תעשה טובה, שאני לא יהרוג אותך, תראה איזה חמוד אתה, תשתחווה ואני אעשה אותך שר גדול, אתה אל תגרום לי להתבייש, ילד קטן לא שמע בקולי. אז הוא מסתכל עליו ואומר לו, טיפש כמוך, נראה לך שאני אחליף אותך בבורא יתברך? מה אתה מקשקש שטויות? והביא לו כמה פסוקים, ואז רבותיי הוא הרג את הילד האחר. אמר לו, לא, אבל אני לא, אתה יודע מה, אל תשתחווה, אני זרוק את הטבעת שלי. תרים אותה, כשאתה תרים אותה אתה תתכופף, ובמילא זה נראה כאילו שתחווית והכל בסדר. אמר לו, נראה לך שאני אעשה את השטויות שאתה אומר שיראה כמשתחווה? אפילו לא יראה כמשתחווה. ואז הוא הרג אותו. ואז כתוב שם שחנה הרימה ידיים למעלה, עמדה על הגג וצעקה, אברהם, אתה ביקשת להקריב אחד, ובסופו של דבר הוא לא הקרבת אותו, הוא נשאר חי. הקדוש ברוך הוא אמר לך, אל תשלח ידיך אל הנער ואל תעש לו מאומה. אני הקרבתי שבע, לא אחד. אברהם, אני גדולה ממך, אתה הקרבת אחד, אני שבע. כולם שואלים, מה, ככה היא אמרה לאברהם אבינו, אני גדולה ממך? עונים, לא הפשט כך. אברהם אבינו אמר לו ככה, אברהם, אני גדולה ממך. אם אני כזאת גדולה שהגיע לי כזה כוח של מסירות נפש, זה ממך. זה הפשט, אני גדולה ממך, לא יותר גדולה ממך. אם אני גדולה, זה ממך. קיבלתי את זה ירושה ממך, מאותו מעשה שאברהם אבינו עשה מסירות נפש. לכבוד הקדוש ברוך הוא, נטע בליבות בניו, לכל הדורות כולם מסירות נפש למען השם יתברך.